לא השקעתם בספוטיפיי פרימיום? לא נורא, תשקיעו בעצמכם. היי, כאן תמיר מנדובסקי, מחבר הספר השקעות לעצלנים, הספר הנמכר בישראל בשנת 2023 וגם שנת 2024. בואו ללמוד יחד איתי בשיעור חינמי פתוח לכולם, מהי גישת ההשקעות הפשוטה ביותר, שעזרה למיליוני משקיעים להתחיל להשקיע בשוק ההון בלי לשבור את הראש. ידע מוקדם? לא צריך רק ללחוץ ממש כאן ולהירשם. נתראה. לתשומת לבכם, התוכנית הבאה היא תוכנית מוקלטת, ועשויות להישמע במהלכה התראות והתייחסות לאירועים ביטחוניים שאירעו בזמן שידורה הראשון. האזנה טובה. הרב זרביב, שלום. בוקר טוב. בוקר טוב, מה שלומך אדוני? ברוך השם. בלב הסערה. ברוך השם, הכל טוב. ברוך אז השם. איך הכל התחיל בעצם אתמול? איך התחיל? אני הוזמנתי לדבר בתל אביב. אחת מיני שיחות רבות שאני מעביר ברחבי הארץ. ואני האמת לא ידעתי בדיוק איפה, כי אני רושם לעצמי, ואז אני שם בווייז באותו יום, אני לא יודע בדיוק את המיקום. כן. ואז אני רואה בערב, אנשים חברים מתקשרים אלינו, אמרו לי, תראה, סערה ברשתות. ההזמנה הייתה כדת וכדין, ובכל אופן, לא יודע, כתבו, לא היה ולא יהיה. השיחה שלי לא הייתה ולא תהיה, ומפה התחיל להתגלגל הכדור, והיותר חמור, שאחר כך כתבו שלא יהיה, זה לא יהיה בגלל אידיאולוגיה. כי מוסר הלחימה שלי הוא מוסר כנראה לא נראה לכותבים. ואז הביאו דברי הרמב"ן, שאנשים שיוצאים למלחמה, אז יש להם בעיה של חשש של גזל ואכזריות ומילים מאוד מאוד קשות. זה מה שבעצם אותי השיבו, שאני אחרי שנתיים ואחרי שאני חושב שהשיטה שלי הוכיחה את עצמה מה השיטה? מה תורת הלחימה של הרב זרביב? תורת הלחימה היא, אני אומר, בעצם לא נכנסים לבתים. את כל התשתיות הטרור עושים מבחוץ, וככה הצלחנו להציל עשרות, מאות חיילים. בטח, אני בחטיבת גבעתי, אז בחטיבת גבעתי זה עשרות חיילים, ומאות חיילים בכלל בצה"ל. כל השיטה השתנתה. אם אתם זוכרים בתחילת המלחמה, כל יום 10, 15 הרוגים, 12 הרוגים, כל שבוע ממש בלגן. וברוך השם הצלחנו להוריד את זה. והורדנו את זה בגלל הודות לשיטה הזאת, שיותר לא מסכנים חיילים. אבל לא נכנסים, יש בניין, מורידים אותו. יש בניין, מורידים. תראה, הם בנו מאות קילומטרים של מנהרות. אלפי פירים. בשביל מה הם עשו את זה? הרי זה לא חוצה גדר. הם אמרו, אנחנו נמשוך את צה"ל לבפנים, וצה"ל הוא כמו גוליית. הוא מתמרן עם טנקים, עם נגמשים, עם נמרים, עם פומות, ואז נקריב לו את הדם. נצא מהפיר, נעלה על הפומה, נזרוק מטען, 7 הרוגים. נעלה מהפיר, נדביק מטען לטנק, 4 הרוגים. נעלה מהפיר, נפתח RPG, 11 הרוגים. מספר לך סיפורים שהיו. וככה להקיז את הדם של צה"ל. ואנחנו בסייעתא דשמיא, הפכנו להם הפכנו להם שובר שוויון, כמו שאני אומר. שברנו להם את הבתים על הראש, על הפירים, ולא יכולו לתקוף אותנו. בחטיבת גבעתי נהרגו, לפני שהתחלנו לפעול, כל חודש 5.9 לוחמים בממוצע, באש האויב. נהרגו יותר, כי יש תקנות מבצעיות, אבל מאש האויב נהרגו 5.9. מאז שהתחלנו לפעול, הורדנו את ההרוגים ל-0.43. זאת אומרת, פעלנו 16 חודשים, זאת אומרת ש85 לוחמים, לפי הסטטיסטיקה הזאת, רק בחטיבת גבעתי יצאנו. מה יכול להיות, הזמינו אותך הרב זרביב לדבר בפני חבר'ה צעירים, מה יכולה להיות בעיית הישיבה עם האג'נדה של השמדת האויב? שזה הרמב"ם המפורסם הרי, מתוך מקשרי מלחמה וכולי.
כן, זה צריך לשאול את הצד השני. בעצם אני אומר, תנועת ההמונים שדרשה ורצתה רצתה שזה ככה יעשה, אז גם היה סטיקר לזרבב את עזה. ונהייתה פה תנועת המונים בעם ישראל, אנחנו רוצים לנצח, אנחנו רוצים להחזיר את הילדים שלנו הביתה בשלום. אנחנו לא רוצים יותר, אתה יודע מה היה בג'באליה? בג'באליה כבשו אותה 4 פעמים. 3 פעמים עלו לוחמים על בתים, בית אחרי בית, נתקלו, נהרגו, 3 פעמים. עזבו את המקום, האויב חזר. באה חטיבה אחרת. ועוד פעם, עולים על בתים, יורדים לבתים, נהרגים, מתפוצצים, ויוצאים. ועוד פעם, פעם רביעית שאנחנו הגענו, אז כבר פעם חמישית לא תהיה, כי אין ג'באליה. אז אני מנסה להבין שוב, לסכם, הוזמנת על ידי חבר'ה צעירים לדבר על... לא, הזמנתי את רכזת הקהילה במקום, כדת וכדין. קהילה שהיא חלק מהישיבה, ישיבת אורות שאול? המבנה הוא גם של הקהילה, ולא המבנה הוא של הקהילה. רכזת הקהילה הזמינה אותי, היא מזמינה, המבנה משמש גם את הקהילה יותר, המבנה הוא של הקהילה שהישיבה אחר כך הגיעה לשם. והוזמנתי כדת וכדין. פשוט זה לא מצא חן בעיני מישהו שאני אמור להגיע לשם, כי השמאל, אני יודע, כתבו כמה פוסטים נגדי. נגד הכותרת, על לזרבב. נגד איך יכול להיות. ואז ביטלו, מה אמרו, אל תבוא? אני מקווה שזה יתקיים, אולי לא שם, אולי במקום אחר, אני לא יודע. אני אמרתי להם, אני לתל אביב מגיע. גם אם זה ברחובה שלי, אני אתן את השיחה שלי, אני לא אוותר. כן, מעניין, יש גם התפתחות בעלילה. אתמול ביקשנו תגובה מהרב יובל שרלו, ראש הישיבה. הוא אמר כך: חבל לי מאוד שאנשים מחפשים להצית אש במקום שבו אין בצורך. כל מה שכתבתי אנו כנראה חלוקים, והדבר נהפך לאש להבה, חבל. זה היה אתמול בערב. הבוקר, הרב שרלו, כבר, לא יודע אם ראית, הרב שרלו כותב דברים קצת אחרים, הוא אומר, טעיתי. התגובה שלי הייתה טעות, והייתי צריך, בדרך שבה כתבתי את הדברים, לא כתבתי טוב, וגרמתי נזק, לא משנה שכוונתי הייתה אחרת, פשוט היה לכתוב שטכנית לא יהיה אירוע. בפייסבוק הוא כתב, וזה כבר כמובן מקבל תהודה גדולה. הוא אומר שההתנהלות שלו לא הייתה נכונה. סוג של, אולי התנצלות אפילו. מה אומר הרב זרביב? מודה ועוזב? אני שמח, כן. אני לא, ראיתי שלא הזכרתי את שמו של הרב, אני לא רוצה לבזות את הרחמים, זה לא עניין שלי. אני לא... אפילו שמאוד, באמת מאוד מאוד נפגעתי. באמת, עזבתי משפחה, עזבתי ילדים, עזבתי 2, עזבתי את הכל. עם כל המשמעויות, אף אחד לא מבין מה זה לעזוב משפחה ואישה וילדים 2. זה משמעויות עצומות, קשות ולא פשוטות. אחר כך אני כאילו, תוקפים אותי על כאילו סכין בגב, על עצם העניין שאני מתגייס, הרי בסך הכל אני אומר, יש הציבור, זה שתוקף אותי, כל מה רוצה שהציבור החרדי יתגייס, וברית המשרתים, הנה ברית המשרתים, הנה אני פה, לפניכם. איפה? תחבקו אותי, תחבקו את הלוחמים, לא רק אותי, את הלוחמים, תחבקו אותם, תנו להם גב, שזה באמת. אני מניח שגם ציטוט דברי הרמב"ן, לא היה כאילו סוג של האשמה, במשתמע. כן, אני אומר, יש לי ילדים, יש לי משפחה. מה, כאילו, מה הם? הם לא... להם אין חיים, להם אין... אחרי שהם 2 בעצם מסרו את הנפש שאבא שלהם לא בבית. זה מה שהם צריכים לשמוע. אני מציע פגישה בינך לבין הרב שרלו, לכבודה של תורה. לא, יישר כוח. הרב אברהם זרביב, הרבה בריאות לכל המשפחה, יישר כוח על כל פועלך. גם בתוך בית הדין אני יודע שאתה עושה דברי חסד מעל ומעבר. יישר כוח על הדברים, כמובן על השירות. תודה רבה.
היי, כאן תמיר מנדובסקי, מחבר הספר השקעות לעצלנים ומגיש הפודקאסט השקעות לעצלנים. אתם יודעים מה הסוד של השקעות לעצלנים? אני באמת שואל, אתם יודעים מה הסוד של השקעות לעצלנים? כי האמת שלי אין מושג כל כך. אני פשוט מגיש תוכן פיננסי בחינם, ואנשים כנראה אוהבים לשמוע את זה, כי אף אחד מעולם לא לימד אותם את זה. היכנסו עכשיו לפודקאסט השקעות לעצלנים בספוטיפיי, והאזינו לפודקאסט ששינה את חייהם של עשרות אלפים.